רגע, תפסיק. מה? אני לא יכולה. מה? למה? נתפס לי כל הצד. מה? מה זאת אומרת? אל תיגע, זה ממש כואב. את יכולה להגיד לי אם את לא רוצה, זה בסדר. מה? בן, זה ממש לא זה. אני אומרת לך, אני לא יכולה לזוז. את מה זה מגזימה? סליחה? יש לך קו פה 65 משחה עובר לשרירים? פה? אני אמר לך, זה יעבור. ו-66? לא. ו-67? גם. אז איזה קו עובר פה? איזה קו את צריכה? בן. בן, אתה ער? לא יודעת, סליחה, אני פשוט קצת מעופפת היום. קום. בן. טוב, עדיף שאני אלך ברגל. עוד זריקה אחת וזהו. את צריכה לנוח בחדר ואחר כך קצת בחוץ, שנראה שאת בסדר. מה, את יודעת למה זה קרה לי? תראי, זה יכול לקרות מכמה סיבות. אולי עשית זאת תנועה לא טובה, או שישנת עם המאוורר בלילה. לפעמים זה גם מעיד על שינויים הורמונליים בגוף, כמו בגיל ההתבגרות, או כמו אצל נשים בהיריון. שלום, אני יכול לעזור לך? אתה עובד כאן? משתדל. אז כן, אני רוצה צבע. חום בוץ, סגול מריר, ירוק קי, צהוב בושה, כתום רנין, אפור עכבר, לבן הרה, אדום מוות, אדום גסיסה, צהוב חביתה, כחול הבריאה, שחור. לא יודעת מה לבחור.